הרשעות, זה לא הרשעות. סיבל ליום יהודי יקר. טוב, עזור, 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 לא צריך, עזור, עזור, לא צריך, לא צריך. לא, אני אגיד לכם מה, אני אגיד לכם מה, הוא חשוב אולי לדבר על זה גם, הוא חשוב אולי לדבר על זה, ואין הרבה זמן. התקשר אליי רב חשוב אחד, רב מאוד מאוד חושב שאני אוהב אותו מאוד, ואתה חכם גדול, וזה הבעיה בהומור, אני אגיד לכם מה בהומור. הם ישבו כמה רבנים בוחרים, ביניהם, תשבו טוב. והם התחילו לדבר על כל מיני מנהגים וכל זה, ואז אחד הזכיר את השם שלי. הוא ראה שאחד עשה פרצוף. למה? הוא נפגע. כי אחד הרבנים, הרב חשוב, נפגע, כאילו למה מדברים על זה, ולכן גם אני אשב. אז הוא התקשר אליי, מה יש מה הרב? דיבר, עשתה משל בוחרים, אמרתי, אני על בוחרים? תגיד, אתה לא מה לי את זה? זה צחוק? עכשיו אתם צוחקים, כי אתם זוכרים לפני שנה, אני הפסקתי לפני שנה בערך, אני אגיד לכם מתי, קיבלתי טלפון באזור של... אזור אחרי פסח ככה, קיבלתי טלפון, אחד האבריכם משמע מה אתה ככה עושה, אתה מציג אותנו כאילו זה, עכשיו באמת זה כזה עדה קדושה, ויש שם בני תורה חבל על הזמן, עכשיו מצד אחד, צד אחד, מה, מי בכלל התכוון? אתה ספרי לה, מה, מי בכלל התכוון? כאילו מה, אם תביאו לי עכשיו חתן בוחרי, בן תורה, לוקח אותו אחי, בטח שלא לוקח אותו. לוקח חתן בוחרי, תביא חתן בוחרי, אתה יודע למה? א', יש שם אוכל טוב. ב', יש שם אוכל טוב. ג' גם אוכל חבל על הזמן. הרבה מעלות, תביא חתן בוחרי, לוקח מה שאתה יודע עליה. עכשיו, הוא שאומר לי גם פעם על תימנים, שמע, אתה צוחק, ואז לא רוצים להתחתן עם תימנים, אתה יודע? באמת, עכשיו עוד פעם, באמת נראה לך שזה הכוונה, תגידי? מה, באמת, שעכשיו עושה איזה צחוק על איזה אחד זקן בן 250, שאתה יודע שהיה בידוש הרבה, התכוונתי לאחד שלומד כאן בבית שמעיה, בוחרי, או שלומד כאן אחד באוכל סטיירה, בוחרי עושה צחוק? שהוא רואה ואוכל את הרם, נו באמת, אתה עושה צחוק? עושה צחוק, נגידי? יש את גבול הכל תעלול, מה אתה, יש כאן לוקחים את השבא, בגלל זה לא רוצים להתחתן, צחוק, זה התחיל בצחוק ונגמר בצחוק, ואף אחד לא מתכוון באמת, ואנחנו צברים, אמרתי אלף פעם, שאין שום, לא פרסים ולא תימנים ולא זה, כולם צבר, כולם עושים בשטויות האלה, כאילו, בוחרי לא, צחקות בוחרי, מה זה, תימנים, מה זה, מרוקאים, מזמנים, לא מתחתנים איתם, די חבר'ה, די משטויות, תפתח ראש קצת, תפתח את הראש קצת, מה, תפתח קצת את הראש, לא צריך כל פעם להתנצל, אפשר לצחוק, נטו לצחוק, ועכשיו אני יכול לספר לכם את הבדיחה ששמעתי. אחרי שהבנתם מה שמעתי, לא, זה נכון, מה שמעתי עכשיו, תקחו את זה איתכם ביחד, כן, שלא יהיה בלגן. כן, זה לא בדיחה, זה סיפור אמיתי. סיפר לי יהודי, אבא שלו, מאיזה עדה, לא משנה. אני שמעתי את זה היום בבוקר, אני עד עכשיו צוחק. תשמעו טוב. אבא שלו, מאיזה עדה מסוימת, עבר ניתוח. עכשיו, הוא יהודי מבוגר, מתוק בדבש. עבר ניתוח, ניתוח קשה. אמרו לי אשתו, בואי לחדר התאוששות, הוא מתאושש. הוא פותח את העיניים של זה, שואלת אותו, תגיד לי, איך אתה מרגיש, הכל בסדר? הוא אומר, רעב. רבותיי, זה סיפור אמיתי, זה לא בדיחה. רעב, תמיד לאכול, כן. היא נכנסה לי ניתוח, מה פחד? איזה חזק זה, איזה חזק, איזה חזק, אתה יודע. אני בליל שבת, לפני שבועיים, דיברתי על איזה בוחרי שעלה לבית דין של מעלה. אז אומרים לו, קבעת עתים לתורה, נסעת ונתת באמונה, פלפלת בחוכמה, אומר, מה שטויות אלה, איפה יש משהו לאכול פה, מה? שטויות האלה, מה אתה מדבר? איך הייתי תולה בלי אוכל, מה שטויות? מי תולה בלי אוכל? איך מסע מתן בלי אוכל? הכל אוכל, איפה אוכל שטויות? גבריאל, תעשה מנה. אתה יודע, חבל, סבא שאולד, שלום ידיד נפשי ואומי.